הופה. כמו שאתם רואים אין הרבה טרמפים, הסף מתחיל יותר. הנה אנחנו כאן בסרט תיעודי. אני וגלעד תופסים טרמפים. קצת מיואשים, נכון גלעד? מה קרה לנו? מה קרה לנו בדרך? אסף. מונה, סיימת? סיימת הכל לבד. יושב על הספסל ליד הסופרסל, רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע. הגענו לבית ספר שדה, נראים תשושים, חזקים. שלא תחשבו, הכל עשינו בטרמפים. גלעד עולה במובילות לעבר הטרמפים. פשוט עייף, כואב לו. עוצר בתוכך הרבה פחדים במסע הזה. שמע, זה לא פשוט, אתה עולה על אנשים שאתה לא מכיר. סון לא רוצה לדבר על הפחדים האמיתיים שלו, אז הוא מתעסק בשטויות ועוצר את הכל בפנים. אבל בלילה הכל יוצא לו. כל הלילה הוא בא.
המסע לאילת נמשך, מאוד קשה פה. 150 קילומטר לשעה חוזרים אילת על כביש הערבה יש מידה ויש מערכת טובה במכונית החדשה של אבא הדרך עוברת בלי שנרגיש אני מת על החופש איתך לידי לטוס כמו הרוח ולקרוע את הכביש במכונית החדשה של אבא אני אוהב את החיים המתח באוויר חבקי אותי אל תדאגי אוהב את החיים המתח באוויר חבקי אותי אל תדאגי בלילות מחכה שתבואי ותחייכי אליי ביי, תודה רבה. יש לנו 3 ליטר. תודה. כמו שאתם רואים עוברים ימים קשים. אין טריפים. זהו הפרק השלישי בסרט התיעודי שלי. מה לעשות, לשבת או לצאת אז הצצנו רק לראות קוקי זה לא חטא והחושך מסביב לא יודעים אם יום מתחלפים ונחנקים לא נותנים לנשום לא הבנו מה פתאום לא שומעים סימן אז כמו שאתם רואים עצרו לנו לטרמפ, אנחנו עולים עליו, נהיה בהמשך. מגיש. חשבנו לחינם והחושך אנחנו מטיילים היום בהרי אילת ומצאנו מסתנן, הבאנו לו מים והוא. הוא בא ממצרים, הבאנו לו אוכל ומים, הוא היה מאוד מסכן. הוא רוצה אנחנו כמו צב על גבו תלויים על כל אבים רע ואין תועלת כשגרים בתוך קופסה ואני רק מתחנן תבין מה שקרה שאנחנו לא ידענו מה לעשות לשבת או לצאת אז הצצנו רק לראות בוגי זה לוחץ הנה אנחנו כאן בסרט תיעודי. אני וגלעד תופסים טרמפים. קצת מיואשים, נכון גלעד? מה קרה לנו? מה קרה לנו בזה? פרק זין פרק הדוקומנטרי יש פה משהו להגיד על העיר צומת הערבה, שעה 11. הדרכים